נולדתי בפולניה. בפולניה. כן. בעיירה דמבלין אירנה. 15 למאי 1926. אבא עבד יותר בכספים. אבא? מה היה השם של אבא? צבי, הרשל צבי. אבא שלי היה מלווה גנרלים, אבל הם התנחמו בו, לא רצו להחזיר לו את החובות, ואז שלחו אותו לבית סוהר מיוחד, זה היה קרטס ברזה. ככה קראו, זה היה כבר באוקראינה. ובמלחמה לא ידענו מאבא כלום. גם היה לנו בית עם דיירים. חוץ מזה שאבא עבד עם כספים, אז היה לנו בית משלנו. בית, אנחנו לא גרנו שם. אנחנו גרנו לחוט. ובאותו מגרש? באותו המגרש. הרבה לפני המלחמה, הייתה אנטישמיות? כן. בעיירה או בחוץ? בכל מקום. היו חנויות של יהודים, של פולנים, עמדו ולא נתנו להיכנס לקנות אצל יהודים. וגם בבית ספר היה. את זוכרת? בבית ספר אני אגיד לך שלא פעם היינו עוד ילדים יהודים. אנחנו לא פעם אמרו, אבל אם אני אצליח להסביר לך, פרשיבה ז'ידובה. זה לא יהודייה מסריחה, זה יותר ככה, זה ביטוי מאוד, ככה הם קראו לנו, פרשיבה ז'ידובה. והאנטישמיות הייתה תמיד, גם לפני המלחמה. הרגשתם ממש פחד נניח ללכת ברחוב או... עד לא, טוב, היטלר לימד את יותר, אבל... לא, לפני המלחמה. תראה, אני אגיד לך, לפני המלחמה אני הייתי ילדה. בסך הכל הייתי בן 13, לא גמרתי בית ספר. אז אני עוד לא כל כך הרגשתי. אבל כן, כשהיינו נוסעים לטיולים רחוקים מהבית ספר, אבל אני לא הייתי בקרקוב. יש שם בקרקוב מכרות מלח. אני חלמתי לראות את זה. אבא אמר לו, את לא תסעו. הם פחדו לשלוח אותנו רחוק עם הכיתה. שפחה היא הצעירה, היא הייתה בפרטיזנים, הרי הפרטיזנים, אם אח שמה מרדו אותה. פרטיזנים עצמם? כן, הם נלחמו ביחד. אבל כשהרוסים באו, אז הם אמרו, אתה מבין מזה פולנים? פולנים שנלחמו ביחד, יהודים עם גויים. היא הייתה כל פעם שולחת לנו דרישת שלום למחנה, להגיד שהיא בסדר ושהיא חיה. אבל ברגע ששחררו, אז הרגו את כל הפרטיזנים היהודים. בסוף המלחמה? כן, אחרי השחרור. הם לא אמרו את היהודים, אבל להילחם, אז דווקא גם יהודים. אתה מבין איזה שנאה יש לפולניה? ואיך הם ידעו, איך ידעתם את הסיפור? ידענו, הכל ידע. תראה, זה מקום קטן, ידעו את הכל. הכל ידעו. אם אני אסביר לך שאנחנו באנו מהמחנה, והפולנים בדמבלין הרגו 5 איש שעברו את המחנה, וחזרו לחופש, אז אתה יודע מי זה הפולנים. שם הייתה, זה היה מפלגה אקה, הקופצה, אקה. הם היו אנטישמים נוראים. הם רצו להרוג רק יהודים. וככה יצאנו מהמחנה, לילה אחד לא ישנו אפילו בצ'אנסטור, האם הם יחזרו? פחדנו שיחזרו. וזה הציל אותנו כי הלכנו כל יום ברגל, ובלילה אם נתנו להם מה שהיה אור או משהו אחר, אז נתנו לנו בלילה שם קצת קש וככה ישנו. עד שהגענו לדמבלין, הגענו לדמבלין, אז לא היינו שם הרבה זמן. מה ראיתם שהגעתם לדמבלין? ניסיתם לחזור הביתה? אז זהו.
עכשיו אני אגיד לך למה אני שונאת את האדמה הפולנית. אנחנו באנו הביתה, בינואר קר, אז ניגשנו לבית שלנו, הבית שהיה לנו בשכירות. מבקשים רק שיתנו לנו לישון בלילה, קר לנו. אז הם אומרים, מישהו עוד נשאר מהם בחיים? זו הייתה תשובה. אז בסוף היה איזה מלון כזה מסכן, ושם אף אחד לא גר, נדחפנו בחדר כזה כמה שיכולנו, ואיכשהו עברנו את הלילה בינואר. אני קמה בבוקר, ואני רואה כל המדריכות, זה המצבות של הבית הקברות היהודי. אז אני יכולה עוד לחזור לפולניה, יימח שמם. הרגל שלי ב-46 זה היה, יותר לא תדרוך פה. כי פולניה, אז אחר כך באה אילת עם דפנה, אנחנו רוצים שורשים, אמרתי, אין לי שורשים. מה אמא? ואני כבר חותמת. אמרתי, ילדים, אני עוד אף פעם לא אמרתי לכם לא. אבל אני אגיד לכם, שפולניה זה לא שורשים. פולניה זה בית קברות של יהדות אירופה. למה את ההשמדה עשו רק בפולניה? כל המחנות. לא בגרמניה ולא בצ'כיה ולא בצרפת. כל המקומות כובשים לא, רק בפולניה. כי הפולנים עזרו. אין בדם, הם שונאים אותם. עכשיו, הייתם במלון בדמבלין ומה? כן. ובאו שם, רצו להרוג אותנו. פולנים. כן, ובפינה היה המיליציה של המשטר הקומוניסטי עם ההקה הזה, הארמיה קריובה. אלו הרגו הרבה יהודים. אז אנחנו צורכים דרך המרפסת, דופקים לנו בדלת, רוצים להרוג אותנו. אז הם אמרו, תשלחו אותנו אלינו. זו הייתה תשובה של פולנים אחרים מלחמה בדמבלין. ובסוף הרגו כמה, ביניהם אחת מהמשפחה שלנו, גם אמא יודעת, ובסוף קיבלנו מכתב, אם לא נשלם כך וכך כסף, מאיפה היה לנו כסף בכלל, ולא תסתלקו, אף אחד מכם לא יישאר פה. ואז עם גרושים אחרונים, כל אחד שילם, וברכבת דואר, פחדו ברכבת רגילה לשלוח, ונסענו ללודג'. זה סוף הפסוק.